ועם כרטיס האשראי שלנו אנחנו נצא לדרך עם בועז לוי, מורה הדרך שלנו. שלום. שלום. לקנות במזומן בטיולים, בדרך. בטח. רק במזומן. רק במזומן. אבל נגיע לכל מיני, אם ניסע למלון או בית הערכה, נצטרך כבר לשלם באשראי. או בטלפון. בטלפון באשראי. אז לאן אתה שולח אותנו השבוע? אנחנו דיברנו על להתקרר קצת, אז אני אשלח אותנו עוד פעם צפונה. כן. שבוע שעבר הלכנו לגולן, בעצם לגבול המזרחי של מדינת ישראל. שבוע נשלח לגבול המערבי. נתחיל בעכו, שזה בעצם עכו עד ראש הנקרה, זה כל הגבול המערבי עם הים, ומשם הצפונה זה כבר לבנון. זה משלב בתוכו גם את העיר העתיקה. אפשר להיכנס, לאכול ארוחת בוקר חומוס, אפשר לטייל שם בתוך השוק על הבוקר, בגלל זה גם מגיעים בבוקר, כי בעכו הדברים נסגרים מאוד מוקדם. כן. אפשר לעשות טיול על החומות, מי שמרגיש ככה גבר באותו יום יכול לקפוץ מהחומות. לאן? למים. יש שם מקום כזה שכל האקואיסטים קופצים למים. והמים מספיק עמוקים? כן, כנראה שכן. לא מכיר מקרה מוות, אז אנחנו בסדר. הם פשוט עוד לא צפו. יכול להיות. העניין הוא זה שאפשר לטייל שם בתוך הסמטאות, זה ממש עיר עתיקה לכל דבר, והאטרקציות רק בעיר הזאת הן בלתי נגמרות, מסגדים, נוף לים, ציפורי נפוליאון. כל אחד צריך לבדוק כמובן בעצמו איפה שהוא רוצה להתמקד, יש שם מוזיאון, גם בתוך העיר העתיקה. יש סיורים מודרכים? בכל מקום יש סיור מודרך, השאלה היא כמה אתה רוצה להשקיע וכמה זמן יש לך ביום. עכשיו, אני יכול להמליץ את עניין האייפון. כל מקום עכשיו אתה יכול להיכנס לאייפון, מה שמעניין אותך, תשאל אותו, הוא יענה לך חד ולעניין, אתה יכול להמשיך אחרי זה הלאה. אבל גם יש אכסניה שמה, שאני בטוח אכסניה מקנה שירותים של מורה דרך חד-יומיים, וגם בטח באזורית אפשר למצוא. אז אתה אומר שנבלה שם יום שלם, או שרק תחילת היום בבוקר? עוד פעם, אני שופך לכם את כל הידע באותו אזור, אתם תחליטו איך לחלק את העניין. אני יודע שחשוב גם שילדים מאוד ייהנו שם בתוך עכו, כי זה משלב גם ים, גם שוק, גם אוכל טעים, ויש שם תמיד על הדרך כל מיני דוכנים מגניבים. אטרקציות, כן. צפונה, עד לגבול עם לבנון, עד ראש הנקרה. בדרך אפשר לעצור באיזה גן בעין, יש גן בעין גם בעכו, למי שלא יודע, שהוא פתוח עד שעה 4 אחרי צהריים כל השבוע, וזה אחד הגינות היפות שאני ראיתי בחיים שלי. כן? כמו שאנחנו מכירים מחיפה? כן, יותר פשוט, יותר צנוע, שם גם הקבר של הנביא של הדת הזאת, אז יש לזה יותר חשיבות רוחנית. וכמו שאמרתי, צפונה, לראש הנקרה, כל הרוח נפתחת, הים, זה תופעת טבע מאוד ייחודית שיש לנו בארץ, שמאוד שווה ללכת לראות אותה. המים בתוך הנקרות זה נקרא, מקבלים צבע של הקריבים. בעצם העניין הוא שזה נקרא רכס סולם צור, זה הגבול הצפוני של מדינת ישראל. כן. אז הוא נכנס לתוך הים ויורד, וכך שהמים מקבלים תנופה לחצוב בסלע. שזה תהליך של מאות אלפי שנים. בנוסף, גם הקרקע שם היא קלה לחציבה, זה נקרא קרטון. ויש שם גם רכבל. נכון. גם אטרקציה לילדים. כמו שאנחנו אוהבים את הילדים, יש שם גם רכבל, גם אפשר לרדת לחוף עצמו, למטה. אפשר לשחק שם על השוניות, על קו המים. כן. כמובן שבמקום יש את כל הקיוסקים, שירותים, דבר כזה ואחר. ומבחינתי שאתה משלב גם את האורבני וגם את הטבע ביום אחד, כמו שאמרתי, אני לא רוצה להגיד לכם כמה זמנים, תזרמו כמובן עם הטיול, שזה הכי חשוב בטיול. ולישון בחיק הטבע, גם יש מקום שם? אנשים פחות יש להם זמן לישון, הם צריכים לחזור מיד ביום ראשון. לחזור כבר, הבנתי, אם אתה רוצה לצאת ביום שישי, בעכו יש אכסניות שמזכירות את אירופה. גם לנתי שם, מאוד מאוד נחמד, ומי שמעדיף בתי מלון, זה גבוה, תמיד רואים. כן. אוקיי, יפה. תודה רבה לך. בכיף. אנחנו ניסע לטייל. תודה לשניכם.